ברמה היותר מערכתית, כאילו מה קורה היום בארץ, מבחינת, האם שיטות כאלה מיושמות, לא מיושמות, אם יש לזה בכלל עתיד, אם יש לזה דבר שיכול להיות פרקטי. אוקיי. הנקודת מבט שלי היא שונה מאוד ממאור. יותר בקורם. זה לא שאני חושב שמאור אומר דברים שגויים, הוא אומר דברים שיש בהם הרבה מן האמת, אבל אני חושב שחסר משהו בסיסי בהקשר של הסרט, שהסרט הזה, הבעיה העיקרית איתו, שהוא בא מתוך אג'נדה, והוא בא להגיד איזה משהו שהוא לא קשור למציאות, הוא משהו שהבמאי רצה שתחשבו או לא תחשבו. שום דבר מהדברים שנאמרו בסרט הם כולם נכונים, הם לא קשורים לשום דבר, הם לא נכונים בעצם ביחד. וכמעט כל דבר שלא יגידו פה, נתחיל באנשים האלה ממלאווי. אנשים ממלאווי הם במצב הבסיסי הזה בגלל בעיות פוליטיות. הסרט הזה היה יכול להיות לפני הרבה שנים, נגיד 70 שנה, הוא היה נראה אותו דבר, עכשיו הוא נראה אותו דבר. כל הנושא של למה ושינוי אקלים וזה, הוא לא רלוונטי למצב האומלל שלהם. הם היו אומללים לפני השינוי אקלים או אחרי. לאותה אישה הכוכבת של הסרט, אין לה מושג על מה היא מדברת, היא כל הזמן חזרה על מנטרות, שהן לא היו באמת קשורות לשום דבר, אבל עכשיו אנחנו כבר אומרים, כן, האישה הנחמדה והיפה אותי שהיא climate change, זה בכלל לא קשור לכלום. העובדה שיש climate change או אין climate change, הוא לא רלוונטי למצב שלה, והוא לא רלוונטי גם בטח לכל הפעולות שהיא עשתה, וכל האנשים שבחרו להפגיש אותה, כדי שניכנס לאווירה הכללית. אז זה לגבי הסרט. אהבת את הסרט. הוא מבחינה קולנועית הוא שיאמם אותי ממש, אבל גם מבחינת התוכן שלו היה ברור שזה סרט שהוא לא בא להציג איזה מציאות, והוא רוצה לגרום לכם לחשוב שזה המציאות, והוא בא להציג את זה, הוא בחר את האנשים שהוא בחר להציג, אפילו הבימוי הגס, נגיד, של בעלה של הגברת השנייה, שבסוף הוא אומר, כן, אני השתניתי כשזה, הוא אפילו אמר את זה בכפייה כמעט, אז ככה זה מבחינה הקולנועית על הסרט עצמו. עכשיו, מה קורה היום בארץ מבחינת החקלאות? כשאני מסתכל היום על החקלאות באופן רחב, אז לחקלאות שאנחנו עושים היום, יש איזושהי פרקטיקה מסוימת וגישה מסוימת שבה אנחנו מייצרים את המזון. רגע, סליחה, עוד מילה לגבי הסרט. יש לנו איזה מין אידאות פיקס כאלה על ייצור מזון ועל מצב הבסיסי של מצב המזון בעולם וכולי. אני מניח שברוב המצבים, אפילו מה שדיבר מאור, המצב הוא אולי הפוך. מתחיל בזה שלא חסר בעולם אוכל. אפילו במלאווי לא חסר קלוריות. הביזיון שלהם זה שהם עדיין עושים את הדייש באצבעות, כאילו שכבר בתחילת המאה ה-20 כבר לא עושים את זה, לפני. כאילו איך זה יכול להיות שבשנת 2020 הם דשים בידיים, משהו פה לא עובד. אוקיי, אז בעצם אנחנו מדברים על מצב שבעולם הזה, כולל בישראל, לא חסר אוכל. יש לנו עודף יכולת לייצר. האוכל הוא, אנחנו בסך הכל משתפרים בפרקטיקות הכלליות, ואנחנו מגיעים לבעיה, מגיעים לאיזשהו סיטואציה, אנחנו מתמודדים איתה. התמודדנו עם הסיטואציה כל הזמן, וגם עכשיו, יכול להיות שהפתרון לסיטואציה שעכשיו אנחנו מתמודדים איתה, הוא יבוא מפרקטיקה שמאור עושה. שזה נגיד לבוא ולטפל בקרקע בצורה אחרת ממה שאנחנו מטפלים היום. יכול להיות שאנחנו ניקח חלק ממה שהוא מציע, ויכול להיות שניקח יותר, אבל עדיין זה יהיה עוד משהו בדרך לפתרון, ולבעיה שתבוא אחר כך. מדברים פה על המצב הזה, נגיד שם דוגמה במלאווי, של ירידה בכמות הגשמים ושינויים בעניין הזה. מאור
היום נמצא במצב שהוא משתמש ב-20% מכמות המים, אני טועה מאור? 30%. טעיתי, 30% מכמות המים שהשתמשו אבותיו, ובתקופת אבותיו היה יותר גשם. אז מה? אז מה זה אומר? זה אומר שמאור היום מצא פתרון לבעיה מסוימת, שיש לנו בנגב, שהיא קשורה באבק, והיא קשורה בעיבוד יתר וכו', ועכשיו עושים רוורס. אפשר ללכת עד איפה שהוא נביא, אז כנביא יש לו את הצורך הזה ללכת ולהראות את כל החבילה ואת הכל. אנחנו, שאנחנו באים מעולם ייצור המזון, אנחנו אומרים, אוקיי, יש לנו בעיה, אנחנו הולכים לאחד כמו מאור, תעזור לנו לפתור את הבעיה שלנו, ואנחנו ניקח משהו מתוך הדבר הזה. מה זה אי שימוש בכימיקלים? באורגני לא משתמשים בכימיקלים? בוודאי שהם משתמשים. כשאתה מייצר מזון בצורה שאמורה להכיל את רוב הציבור, אז אתה צריך גם להשתמש בכימיקלים בסדר, גם האור משתמש, ולא בגלל שהוא לא נגמל, כי זה חלק מהמצב שאנחנו צריכים להביא את המזון לשולחן של הציבור, ברמה מסוימת, בכמות מסוימת, ובמחיר מסוים, שגם החקלאי ירוויח, וגם כולם יאכלו פה בשפע. במדינת ישראל, רק אני עוד מילה אחרונה, במדינת ישראל השפע עלה וממשיך לעלות באקספוננציאליות. איכות המזון עלתה באקספוננציאליות. אנחנו פחות מזהמים היום את הסביבה, השימוש שלנו במים יותר מושכל, הכל משתפר. והשיפור הבא היה הפרקטיקה של מאור, הלוואי. אנחנו הולכים אחר לעשות את זה בעגבניות מסחריות. אני מקווה שזה יעבוד. אבל זה בעצם המצב הוא בעצם הרבה יותר אופטימי. הוא הרבה פחות ממה שהסרט הזה שניסה להגיד. כל הנושא של חקלאים קטנים, מה זה השטות הזאת? באמת אני אומר, כאילו יש מצב היום שיש גודל מינימלי של חווה, ויש לזה אפילו ביטוי, ושם צריך לעמוד. והעובדה שהאישה עושה את הדבר הזה, זה מצביע על המצב הקשה של מלאווי. אנחנו לא שמה, והעולם לא שמה. אמריקאים לא שמה, הם בשיפור, ישראל בוודאי לא שמה. למה בעצם שאנשים לא יגדלו את האוכל של עצמם, או כאילו באופן עקרוני? מה? את יכולה, אם בא לך לגדל בעציצים בבית, את יכולה לגדל עצמך עציץ, אבל זה לא רלוונטי לחיים שלך, זה לא פרודוקטיבי, זה לא טוב לסביבה, זה לא טוב לכלום. מה שטוב לסביבה, זה שיגדלו את המזון הזה בכמה שיותר יעילות, בכמה שפחות זיהום, שנלך ונשתפר, האיכות עולה מכל כיוון שאתה יכול לדמיין. כאילו, אתה אומר בעצם, הבעיה היא לא חמורה כמו שזה נראה, והכל, יש לנו את הכלים לפתור אותה, ואנחנו פשוט צריכים להשתמש בכל הידע שלנו, וביצירתיות שלנו כבני אדם, וכאילו... כן, אני אומר שאין בעצם, שכל הנושא של... לא לדאוג, בקיצור. לא קשור. העובדה שהאקלים עכשיו, העולם נמצא במגמת התחממות, זה הולך להשפיע בצורה שונה, על נקודות שונות בעולם. הנה מלאווי, אין גשם. אכלו אותה. אבל אצלנו המצב הוא דווקא לא יותר גרוע. ואנחנו עם טכנולוגיה שהיא הולכת ומשתפרת, החל מטכנולוגיות מים, דרך טכנולוגיות של טיפול בעשבים רעים, דרך טכנולוגיות גנטיות, וכולי, אוטונומיה, AI, הכל פועל כרגע לטובת העניין, לא בגלל שמישהו מכוון את זה מלמעלה, כי ככה זה הטבע של הכלכלה, במיוחד הטבע של כלכלות גדולות, כמו הכלכלות החקלאיות. יש בעיות, אבל רובן הגדול הוא לא נובע מהשינוי אקלים. שינוי אקלים הוא בעיה שאנחנו מתמודדים איתה, כמו שהתמודדנו לפני זה עם בעיות אחרות שהיו. והשינוי אקלים הזה יכול להיות שהוא נובע מהתנהגות האדם, יכול להיות שלא, אני לא יודע, אבל עובדה שאנחנו מתמודדים איתה, ויש מקומות שאפילו מרוויחים מזה. קנדה למשל. בקנדה הם היום הולכים ומרחיבים את הפעולות החקלאיות שלהם. הם היום נהיו, מבחינת למשל גידול בשר בקר, הם היום הספק הגדול ביותר לארצות הברית. לפני זה לא היה אפשרי, עכשיו טיפה התחמם להם, הם מרחיבים את השטחים. הנה, יש מישהו שקצת הרוויח מהסיפור הזה, אולי הרוויח אפילו הרבה. זאת אומרת שהדברים הם לא עומדים על איזשהו שחור ולבן, אלא יש פה איזשהו משהו הרבה יותר דינמי והרבה יותר, שהוא הרבה יותר תגובתי, וזה לא מין
מצב חד-כיווני כזה, שחור להפך. כשאנחנו מסתכלים על הסטטיסטיקות, כל הסטטיסטיות חיוביות. יש לנו פחות אנשים, כאילו, הצמיחה של מספר אנשים בעולם, בניגוד לתחזיות, הולך לסטגנציה. מבחינת ייצור מזון, אנחנו רק עלינו משנה לשנה, למעשה, אנחנו במצב שהיכולת ייצור היא כל כך גדולה, שבכלל לא עושים אותה, בכלל לא מנצלים את זה, בגלל שזה נהיה לא כלכלי. אין לזה מחירים אבל ליכולת ייצור הגדולות, כאילו זה לא איזשהו מין פתרון שיוצר בעיה אחרת?